לכל ה-200 טבעונים שצופים בנו כעת, הדרך שלכם לצמוח מקהילה מבאסת לקהילה כיפית היא לעשות מצעד. קחו את הפרה השחוטה בבגד, ים, תעשו עם הפרה וזה. ככה עושים שינוי. כשאנחנו עשינו את הפרק על ההמבורגרים, קיבלנו תמונות של ויטה כשהיא רכונה מעל פרה שהראש שלה חתוך משוסה דם. נפה. אבל אנחנו אוהבות טבעונים. הרבה זמן חיכיתי שנעשה משהו טבעוני. פיצה טבעוניות. הזמנו פיצה טבעונית מפיצה דומינוס ומפיצה הט. אנחנו הזמנו מפיצה את הפיצה הטבעונית, כאילו פיצה טבעונית קלאסית. היא בלי גבינה, אבל עם כל מיני ירקות. שזה כאילו פוקאצ'ה. יש כאן בריכת שמן מתחת לפיצה. מה זה? איזה אישה גסת רוח. זה פשוט די טעים לי. ואז מגיע טעם לוואי, כאילו ליקקת את האסלה של הדירה שלך. אני אפילו לא מנקה אותה. זה טעים. הבצק פלאפי כזה. אתם כאילו לוקחים את הטבעונים ולא אומרים, נעשה לכם טובה ונרמה אתכם ונשתול את זה איזושהי גבינה מלאכותית, כי אין גבינה מלאכותית, אין. זה או גבינה או לא גבינה. ואם כבר אתם לא יכולים לאכול גבינה, אז לפחות נשים לכם ונפרגן לכם בירקות. מה זה? זוהי גבינת קשיו. את סגורה על זה? תקשרי לפיצה דומינוס ותשאלי אותם מה יש להם בפיצה הטבעונית בגבינה. היי, רציתי לשאול בבקשה, בפיצה הטבעונית, מה זה התחליף גבינה? ממה הוא עשוי? תודה. סוי ופלסטיק. פלסטיק טבעוני. טל, תקרא לי גברת, זה מעליב נורא. נערה צעירה יפה. אז מה, יאללה, יש. סויה וקוקוס? זה ככה רשום גבר. טוב, יופי, תודה רבה. תשמעי, נערה צעירה יפה. אני מבינה מאיפה טעם הלוואי מגיע עכשיו, משום ש... לא משנה איפה אתה מכניס אותו, שמן קוקוס זה אחד הדברים הכי דומיננטיים. אני רוצה שתקחי בבקשה את הסלייס הזה, אוקיי? תדמייני שאת עובדת באיזושהי חברת הייטק נחמדה. את כמובן לא בחברת הייטק, את במשבר אנוש או משהו כזה. השעה 20:00, את עדיין במשרד. עדיין במשרד, את במשבר אנוש. את עדיין במשרד עובדת על מצגת מאוד חשובה. איך קוראים לי? סיטבנית. ואז אחד העובדים אומר, נראה לי שאנחנו מזמינים פיצה, מישהו פה רוצה פיצה טבעונית? אני, את אומרת, כי את רעבה מאוד. ומגיע לך הדבר הזה, האם את תתבאסי מאוד, או שוואלה, סבבה. עכשיו תראו לי. גם כשלא הייתי סיטבנית, יכולתי להרגיש באותו הדבר המדהים, ויטה, יש את הדבר הזה טעם לוואי, לא טוב. פיצת, שיחקתם אותה בגישה, חוץ מהחבית שמן הזאת שנשארה כאן על הקופסה, אין לי טרוניה למשלוח שלכם ולו אחת, אני נותנת 4. ניתן לכם את הציון 5. דומינוס. בגלל הטעם לוואי בעצם של הפיצה שלכם, אני מעניקה לכם את הציון 2. אני אכנס שנייה לדמות של סיטבנית, תמיד יש לה פלאפון ביד ועט. איפה היא יכולה להחזיק את הפיצה? היא עסוקה, היא עסוקה. שנייה, איפה היא מחזיקה את הפיצה? היא תמיד רושמת טלפונים. איך היא עסוקה? סיטבנית, אתה נותנת לפיצה הזאת את הציון 3. אני אחתום על זה. אפשר לחתום על הביקורת למטה? מרוב שזה אומנות.